חברים וחברות, ערב טוב לכם וברוכים הבאים לאירוע מיוחד להשקת שלוש חוברות מהודרות ויפות של המסדרון, מספר 10, 11 ו-12. בואו נגיד ככה, נעשה את זה לפי הסדר, זה 10, כן? עם דן בן אמוץ, וזה 11, כן? וזה 12. ולעשות השקה לשלוש חוברות ביחד, זה סימן שבעצם או שלא היה לנו זמן, או שהיה לנו זמן אבל לא יכולנו, והיה לנו המון זמן השנה ולא יכולנו. ועשו לנו הכל כדי שלא נוכל. אבל הנה אנחנו כאן ואנחנו מתגברים, תודה לאל, אנחנו כאן ומקווים להתגבר גם הלאה. הערב, האירוע הערב הוא אחד משני אירועים, פרטים על האירוע השני ימסרו לכם בסוף האירוע הזה, בינתיים זה סודי, אבל יאיר בן חיים יגיד לכם. אז אני רוצה לציין בראשית ההתכנסות כמה מילים לזכרו של המשורר, המתרגם ועורך כתב העת לשירה פסיפס, איתמר יעוז קסט, שנפטר חודש וחצי לאחר צאת גיליון מספר 12, שבו גם מופיע. ובגיליון זה הוא ערך, יאיר ערך עמו רעיון אישי מקיף על כתיבתו ומפעליו, וקשה להיפרד מאנשים כמוהו, כי באמת הוא היה איש שאוהב שירה, אוהב משוררים, ובעל יחס חם וטוב לכל מי שבא אליו. אז נפתח את הערב בקריאת שירו של איתמר יעוז קסט, סיפור מפי דן כנר. ענר, בבקשה. שירים מכתב העת המסדרון. מאת איתמר יעוז קסט, זיכרונו לברכה, סיפור. איתמר יעוז קסט נפטר חודש וחצי לאחר צאת גיליון מספר 12 של כתב העת המסדרון. עוד לא סיפרתי לך, אולי לפני שנה, העץ שבחלון שינית הוריק, ועל הקיר נגעה השמש בתמונה, בחדר שניצת בתוך הריק. עוד לא סיפרתי לך על ניע כף ידי ממשכבי אל תוך הריק של מיטתך, ולא סיפרתי לך על קיומי אחר מותך, נדמה לפני דורות. עכשיו המגירה פתוחה. ביומנך אני מחזיק. לקרוא או לא לקרוא, שואל ליבי בפחד. מי זה הייתי לפנים? מי זה היית? כבר היינו הך, בעוד למול עיניי זורחת עלוות העץ הירקרק, לצד תמונה בתוך הריק. איתמר יעוז קסט, זיכרונו לברכה. באירוע הזה ידברו על כתבי העת האלה ועל תוכנם הסופר והמשורר יאיר בן חיים, פרופסור נורית גוברין ודוקטור ניקולה יוסגוף אורבך. בין לבין יהיו התנחתות מוסיקליות, והקריין והשדרן דן כנר יקרא בחלקים שונים של האירוע שירים נוספים של משוררים ששיריהם פורסמו בשלושת הגיליונות לכבודם התכנסנו. הגיליונות שאנחנו משיקים הערב יצאו במהלך מגפת הקורונה, שנת 2020 הייתה אתגר לכולנו, כמובן. החיים התהפכו עלינו בבת אחת ונאלצנו להתמודד עם שגרת חיים חדשה, שגרת חיים, אני מקווה שזאת לא שגרת חיים, אלא מה שנקרא אינסידנט חיים. יחד עם זאת, אנשים יוצרים לא יכולים להפסיק לכתוב, ואת היבול היצירתי המתעד את התקופה בחר, עורך המסדרון בנושא לגיליון 11, שברובו הוקדש למגפת הקורונה. בגיליון זה, יתרו את דפי הגיליון יצירותיה של האמנית הדס שלגמן, שהטיבה לתעד תחושות ומצבים אותם חוותה,
בגיליון זה פורסם גם כמה שירי קורונה שלי, אולי ככה אני גונב מיותי מנחה, מותר לי. שיר אחד, קצר מאוד, ימים בלי זהות. באמת, זה, השנה הזאת הייתה מבחן גדול לזהות של כל אחד מאיתנו בפני עצמו במיוחד, לא רק לזהות שלנו בפני אחרים. ימים בלי זהות. השסק על העץ כבר הבשיל, ואין מי שיקטוף. החרציות הציבו, ובא להן סוף. שבילי הבוץ הפכו אדמה קשה, הרוח הלכה הפכה ליבשה, ליבשה. אני מבקש, בבקשה, החזירו לי את זהותי, כי בלעדיה בושה. ואנחנו הסתובבנו בשנה האחרונה כאילו מאורטלים מזהותנו, כל אחד בפני עצמו. אבל אנחנו כאן ואנחנו מתגברים. אז כדי לפתוח את הערב הזה בדברים שעושה את העבודה הזאת נאמנה, יאיר בן חיים, ובאמת האיש עובד קשה ויפה, ומוציא חוברות מהודרות, ונותן יחס להרבה משוררים, וכל מי שעושה זאת בימים אלה, כשהשירה הופכת להיות לאט לאט מחוץ למערכת, אז באמת יבוא לברכה. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בבמה, בתיאטרון היווני, הייתה אורקסטרה, שזה בעצם הצד העגול לפני הבמה, שם הייתה מופיעה השירה והמצפון, והדבר שצריך להיות מעל לסיטואציה שקורית על הבמה המוגבהת. כשבאו הרומאים, חיסלו את האורקסטרה, ואין יותר שירה, ואין יותר מצפון, ואין יותר עידון של הדברים הקורים על הבמה המוגבהת, וזה מתחיל להזכיר לי קצת את הימים האלה, כי היום אנחנו, העוסקים בשירה, אנחנו האורקסטרה, אבל בסופו של דבר, אנחנו צריכים להילחם על זה, שהיא תמשיך להיות בתיאטרון הלאומי הזה שלנו. יאיר בן חיים, בבקשה. תפתח את המיקרופון. טוב, שומעים אותי? כן. ערב טוב, אורחים יקרים. אני רוצה להודות לכל אחת ואחד מכם שהגיע לחגוג איתנו את שלושת גיליונות של כתב העת המסדרון. ערב אנחנו חוגגים את הוצאת גיליון מספר 10, שיצא טרום פריצת מגפת הקורונה. וגיליונות 11 ו-12 שיצאו אף הם בזמן ימי הקורונה. גיליון 11, כפי שכבר ציין יוסי אלפי, היה בציון הימים הקשים של ימי המגפה. אני שמח שבאתם לחגוג איתנו את השקת הגיליונות, וכפי שכבר נעשה, אני רוצה גם להניף אותם כי זה מנהג שלי. אז כמו שאמרנו, יש את 10, 11, וגיליון 12. בשער 10 יש תצלום של דן בן אמוץ, שצילום של האמנית האורחת שהייתה באותו גיליון, יעל רוזן. בשער גיליון 11 מאתר ציור של האמנית האורחת, הדס שלגמן, שהטיבה באמת לתעד את ימי הקורונה בשלל של ציורים עשירים, ובהמשך אתם תכף תראו את זה בסרטון שהכנתי. בגיליון 12, השער זה ציור שאני ציירתי על פי תצלום של עזרא לוי, צלם פואטי. דרך אגב, הוא כאן, כי לא ראיתי ולא שמעתי אותו, אז חבל, כי תכף הכנתי לו גם הפתעה. אני פה. תוכנית הערב... אה, יופי, נהדר. אהלן עזרא. נותקת, יאיר. נותקת. כן, הוא התנתק. אוקיי, יאיר. שומעים אותי עכשיו? עכשיו כן, חזור. אוקיי. אני חוזר על דברי, התוכנית הערב עשירה מגוונת ומיוחדת. אני רוצה, כמו בכל פעם, להודות לבני משפחתי היקרים, תודה ענקית לרעייתי חמדה, שהיא יד ימיני בכל הליך הפקת כתב העת המסדרון.
תודה לכל היוצרים ששלחו את יצירותיהם. אני, לפני שאני אמשיך לגבי הסרטון שתכף תצפו בו, אני רוצה להגיד משהו שההשקה הזאת, הזמנתי עשרות, קרוב ל-600 איש, ולא כולם בהכרח משתתפים בשלושת הגיליונות, אז ככה שקצת חלק כעסו עליי שלא ראו את התמונה שלהם, אז אני מתנצל, זה שלושת הגיליונות האלה אנחנו משיקים, ומי שישתתף בגיליונות הבאים, הוא יופיע בתמונות הבאות. אז אנחנו נפתח הערב בהקרנת סרטון קצר המציג את שלושת הגיליונות והאמנים אורחים, של גיליון 10, צלמת העיתונות, כפי שאמרתי, יעל רוזן, האמנית אורחת בגיליון 11 היא האמנית הדס שלגמן, והאמן אורח בגיליון 12, עזרא לוי, צלם פואטי. תודה אישית לשלושתם שיצירותיהם מאתרות את עמודי הגיליונות. אז אני אבקש עכשיו מהנר להעלות את הסרטון שהיום שלחתי לך.
את השער של גיליון מספר 12, אנחנו רואים כאן את נתן זך בתמונה שצייר יאיר בן חיים, הוא שם ידו גם בציור האיש הזה, וזה יפה. אני מאוד מאוד שמחתי על ה... רק צריך לציין שזה על פי תצלום של עזרא לוי, צלם פואטי. אוקיי, ממש ציירתי את זה אחד לאחד. אני מאוד שמחתי לראות את הפגישה לדן בן אמוץ, כי זה מאוד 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 עצוב לי לראות שאפשר לקחת סופר ולחסל אותו לא רק גופנית, אלא היסטורית. האיש הזה כתב עברית חדשה, ועשה דברים מופלאים בסופו של דבר, ואי אפשר שהיום, בימים האלה במיוחד, שאין אף הוצאת ספרים שיש לה במחסנים שלה, ספרים שלו. וזאת אומרת שאין גם בחנויות כמובן, וזה קשה, קשה מאוד לשאת את זה. אז אנחנו נמשיך עם העניין הזה. בחלקו השני של, הגיליון פורסמו דברים שכתבו לזכרו של נתן זך, בין הכותבים, יושב ראש אגודת הסופרים העברית צביקה ניר, המשוררת ציפי שחרור, כמובן שעזרא לוי ואחרים, ולזכרו נעשה את נחת המוזיקלית עם הזמרת רחלי ולנשטיין, שתבצע את השיר כאדם הוא עץ השדה. בבקשה. כמו אדם, כמה עץ צומח, כמו העץ, האדם נגדל, ואני לא יודע איפה הייתי ואיפה אהיה, כמו עץ השדה. כמו העץ הוא שואף למעלה, כמו האדם הוא נשרף באש, ואני לא יודע איפה הייתי ואיפה אהיה, כמו עץ השדה. של אפר ומר לי מה
כמו עץ השדה, כמו עץ השדה, כי האדם עץ השדה. נתן זך, זיכרונו לברכה, הוא ידע ימים קשים בחייו, ואנחנו מקווים ששם הוא יודע קצת רוגע. אנחנו עכשיו נעבור לשמיעת ארבעה שירים ברצף של משוררים ומשוררות מפי דן כנר. הראשון יהיה ילדות רחוקה של מיכל דורון. בבקשה. שירים מכתב העת המסדרון. מאת מיכל דורון, ילדות רחוקה. פורסם בגיליון מספר 12 של כתב העת המסדרון. קורסאות עגולות מחבלים שאבא בנה, מארסלות רגעים בחלומות רכים, לאחר קלס וחמש אבנים, ופיית שיניים מחכה כמו השמש שמציצה, ופיו של מקרר עמקור, תמיד מספר בחריקה, שבמעמקיו חיפשתי בפלים לנחם ולחם, את נבחי הנשמה התוהים בתוך תמימות שמחה שאליה אני כמהה לשוב. עכשיו נשמע את אהבה מחוץ לקווים של נעמי לבנון קשת. בבקשה. שירים מכתב העת המסדרון. מעת נעמי לבנון קשת, אהבה מחוץ לקווים. פורסם בגיליון מספר 11 של כתב העת המסדרון. אהבה מחוץ לקווים. מילות אהבה שנכתבות על דף מחברת חשבון, נידונות מראש להשתבץ, להתמסגר, להיות ממושמעות. ואז, פתאום, בסוף בסוף, כתבת בטוש עווה, מת עלייך. ואנחנו עוברים לשיר של דליס, קליספרה דליס. שירים מכתב העת המסדרון. מעת דליס, היקום משחק בזמנים. פורסם בגיליון מספר 12 של כתב העת המסדרון. איך נכבד שחר מפתיע, בא בכנפיו התלליות, מסתלסלות במשחק האורות הנבראים? איך תיפתח לנו קרן האור מפני כובד מסך הלילה, מסע של נוודים בעלי חלום? האם הכל ידוע מראש? האם נבין את מבוך הזמנים? האם תשמענה גם מנגינות שהן ההחלטות שלנו? ואיך נזמר בהן את משחק כמיהות החלום? האם בידינו נחמות שמחברות בין הזמנים? האם לפנינו סוף או התחלה? ומי יחזיר את האתמול? היקום הרי יודע לשחק בזמנים. הרגעים הופכים דלים בידיו. הרגעים הופכים מלאים בידיו. ייתכן הכל וייתכן לא כלום, ועדיין שחר היום תמים. כניסתו באור, אפשר שנפתח עינינו ונקבע שנוכל לעוף הרחק אל דרך נודדת. אפשר להמשיך ולקרוא את אותות היום, לקפל אותן בנימי הרצונות מן הקצה של הזמן אל הקצה של הרצון, אל דמיון שיוכל להתקיים בעולם מלא, גם בתוך החדר, החדר שלנו, נגלה יום פותח אורקים מפותלים בתוך עוצמתם. אנחנו המשוררים שואלים שאלות, הפוליטיקאים תמיד אומרים שזה בידינו, אבל כנראה שזה לא בידינו, לא בידינו דליס. אנחנו את הסדרה הזאת נסיים עם איריס קליף, קלת המדבר. שירים מכתב העת המסדרון.
מאת איריס קליף, קלת המדבר, פורסם בגיליון מספר 11 של כתב העת המסדרון. בתפילין גשמך מדמה סגולת האהבה, בסמלת אלוהים חוזה גופי לרוח, השקט צלול, החושך נשוא אהבים מגביע חלומי, ובנר הקיץ דולק קדוש חיי, ממליך בחתר החורף כתבי נשימתי. הערב בורת שוקתי היולדת קיום, הליל נשוף מחולי במראה עולם, ובדעת שמיים אני קלת המדבר. הנה קלת המדבר, ואני מזמין את פרופסור נורית גוברין. נורית גוברין, שכותרת דבריה היא, הכותרת היא חשיבות הרעיון הספרותי. פרופסור גוברין היא חוקרת, סופרת, מרצה, ופרופסור אמריטה בחוג לספרות באוניברסיטת תל אביב, ומן החוקרים המרכזיים של הספרות העברית בדורות האחרונים. פרסמה 20 ספרים, ובהם סדרת קריאת הדורות, ספרות עברית במעגליה. פרופסור גוברין, בבקשה. שלום, תודה רבה. עבד לידיד עם פטירתו של איתמר יאוס קסט, ידידות שנמשכה למעלה מ-40 שנה, וכמו כולנו, גם אני מרגישה את בחסרונו. אז רציתי להשתתף בהבעת הצער וההזכרה שלו. כפי שאמרת, דבריי יהיו על חשיבות הרעיון הספרותי. הופעת החוברת היוטבט של המסדרון בחסלף תשפ"א יוצרת הזדמנות למעין סיכום ביניים. כותרת המשנה של המסדרון מידע לופיו, כתב עת לשירה, לפרוזה, תרבות ואומנות, והוא אכן ממלא את ייעודו במלואו ועוד יותר. בין השאר יש בו מדור קבוע לביקורת ומדור קבוע לרעיון עם יוצר. והיוצר יכול להיות מספר, משורר, מבקר, חוקר, אומן. אני מבקשת להתרכז הפעם ברעיון עם יוצר, כל יוצר. רעיונות אלה נערכו במסדרון בדרך כלל כשהמרואיין מקבל סדרת שאלות כתובות והוא מתבקש לענות עליהן בכתב. ניתנת לו הרשות לגרוע או להוסיף עליהן, ולא היו אלה רעיונות של פנים אל פנים, כמו שהיה נהוג פעם. במסגרת גילוי נאות, אני אעיר, שגם עם מי ערך יאיר בן חיים רעיון בחוברת העשירית, כך שגם אני, מה שקוראים, נוגעת בעניין. כבר בגיליון הראשון של המסדרון, שנתן את הטון, התקיימו שני רעיונות, עם חוקר ספרות ועם אומן. ובכל הגיליונות ספרתי לפחות 18 רעיונות, ולא מעט רשימות זיכרון שבתוכם שיבץ העורך יאיר בן חיים קטעי שיחות לזכרם של יוצרים ואומנים שנפטרו. מדיניות עריכה עקבית זו מעידה על החשיבות הרבה שמייחס העורך לרעיון עם יוצר, כל יוצר, בספרות ובאומנות לענפיהן השונים. למותר להוסיף שמדיניות זו מקובלת עליי מאוד במסגרת האני מאמין המחקרי שלי בספרות העברית. ואני אזכיר כאן שלוש הנחות יסוד. א', הכרת הביוגרפיה של היוצר איננה ערובה להעמקת הקשב ביצירתו, אבל בלעדיה, כלומר ללא הכרת הביוגרפיה, תהא הבנתה של היצירה חלקית או פגומה. הנחת היסוד השנייה. תולדות חייו של יוצר יש להן חשיבות רבה כשלעצמן, ולא רק כאמצעי להבנה טובה יותר של יצירתו. וזוהי שאלת ההקשר שבלעדיו כל דיון ביצירה יהיה מנוקתק ואנכרוניסטי. ההנחה השלישית, השאלה, למה התכוון המשורר, איננה שאלה גסה. איננה שאלת גנאי ואיננה שאלה מגוחכת. זוהי שאלה לגיטימית וחשובה.
היא נוגעת לנושא הרעיון, ועל כן ארחיב עליה קצת את הדיבור. דורות של תלמידים וקוראים התחנכו על לגלוג לשאלה הזאת, על כך שהחוקר, המבקר, המורה יודעים תמיד טוב יותר מהיוצר עצמו למה הוא התכוון, ולא כך הדבר. חשוב להחזיר שאלה זו למערכת הפרשנות בהסתייגויות המתאימות כמובן. היוצר הוא הפרשן הטוב ביותר של יצירתו, אבל איננו הפרשן היחיד. לא פעם היצירה גדולה מכל מפרשיה, לרבות היוצר עצמו. לפרשנות העצמית של היוצר יש לצרף את החוקרים, את המבקרים, את הקוראים, ועל כולם לשתף פעולה, על כולם יחד להקשיב ליצירה, אבל גם ליוצר, למפרשיו ולקוראיו. רעיון עם יוצר הוא אחד הכלים החשובים ביותר במחקר הספרות. חשוב מאוד להקשיב לפרשנות העצמית של כל יוצר, כשהוא עונה על השאלה למה התכוון, כשהוא מתאר את עצמו, את השקפת העולם שלו ואת יצירתו. כמובן, לא כל היוצרים דומים ברצונם לגלות או לחשוף את עצמם ואת כוונותיהם. יש סופרים שמסתירים, כמו סמך יזהר או אהרון מגד. יש המגלים, כמו סופמן, ויש המתעתעים במראייניהם, במראיינים שלהם, כמו שי עגנון. כאמור, הצהרת היוצר על כוונותיו היא כלי חשוב מאוד במחקר הספרות, אבל לא היחיד. ואני רוצה לדבר בקצרה על הרעיון הספרותי משלוש נקודות מבט. מנקודת מבטו של הסופר, מנקודת מבטו של הקורא, ומנקודת מבטו של המראיין. הרעיון מנקודת מבטו של הסופר. נקודת המוצא היא שהסופר מעוניין מאוד להתראיין, למעט יוצאים מן הכלל המתרחקים ממנו ומכל פרסום נוסף. הרעיון הוא הזדמנות לסופר לבטא את עצמו, את כוונותיו, את השקפת עולמו, לספר על עצמו ולקדם יצירתו. הרעיון הוא עדות לחשיבותו, לעובדה שרוצים לשמוע ולקרוא ולדעת מה יש לו לומר. הרעיון הוא עדות לכך שלא נשכח, שהקהל יודע שהוא עדיין יוצר ויש לו מה לומר ומה לתרום. כל סופר עובד בבדידות חדר העבודה שלו. הוא עם עצמו ועם יצירתו, ואין הוא יודע איך תתקבל. הרעיון מספק לו הזדמנות לבוא במגע עם קוראיו באמצעות המראיין. הרעיון מוציא אותו מבדידותו לרשות הרבים. עם זאת, יש לסופר לא מעט אכזבות לאחר שהרעיון מתפרסם. טענות מסוג דברי הוצאו מהקשרם, דברים חשובים הושמטו, ודברים חשובים פחות הודגשו. הרעיון מדגיש את הרכילות ומתעלם מן הצד הספרותי. טענות אלה נשמעו בעיקר כשהרעיון התקיים פנים אל פנים. הן כמעט בלתי אפשריות כשהרעיון מתקיים בכתב כפי שהוא מתקיים בחוברות המסדרון. הלהיטות של סופר להתראיין אינה בכל מחיר. יש לו תנאים, ביניהם המסגרת, סוג העיתון, כתב העת, הערוץ בטלוויזיה, ששם יש רק מקום לרעיונות קצרצרים שהם כמעט חסרי ערך. ולא פחות, מיהו המראיין? אחת הדוגמאות, אפילו המשעשעות, היא זו של הסופר סופמן, שפרסמתי עליו מונוגרפיה בת שני כרכים. סופמן הגיע לגיל המופלג של 92, שהיום זה כמו 120, והוא חש שהוא נשכח כבר בחייו. היה חשוב לו מאוד להתראיין ולהוכיח שעודנו חי ויוצר, אבל בכל פעם שהגיע תאריך עגול של חייו, נזכרו בו ושלחו אליו מראיינת או מראיין, בדרך כלל אנשים צעירים, והוא היה נוהג לערוך להם בחינה. אם קראו ביצירותיו, נענה להזמנתם להתראיין, ואם גילה שלא כך הדבר, שלח אותם הביתה בבושת פנים לעשות שיעורי בית, כלומר לקרוא ביצירתו ולהכירה, ורק אז יהיו ראויים לראיין אותו.
עכשיו אני רוצה לתאר את הרעיון בנקודת מבטו של הקורא. כמובן שיש סוגים שונים של קוראים, וקשה לדבר על קורא סתם, אבל קהל הקוראים הרגיל, לא המקצועי, מעוניין לדעת פרטים על הסופר ועל חייו, לא פחות, אולי אף יותר, מאשר על יצירתו. אפשר לקרוא לזה רכילות, אפשר לקרוא לזה סקרנות, אבל רעיונות ארוכים אם יוצר בעיתונות הפופולרית או בעיתונות ההמון, מדגישים בדרך כלל את מה שאנחנו קוראים הצד הצהוב, ופחות את הצד הספרותי, אומנותי, אידיאולוגי, בהנחה שזה מה שהקוראים רוצים לקרוא. לכן, יוצרים רבים נאלצים לשלם מס להוצאה, להתראיין ולחשוף את הצדדים הפגיעים בחייהם, את הפצע, ילדות קשה, פגיעות, מערכת יחסים בעייתית, בעיות בנישואים, בהורות, אלה תמיד חומרים רצויים ברעיונות מסוג זה. עד כדי כך, שמי שאצלו במרכאות ובלי הכל בסדר, ספק אם יזכה לרעיון נרחב בעיתונות זו. לכן יש לשבח את הרעיונות במסדרון הנמנעים מפן זה של הצהוב ומתרכזים בעיקר ביוצר, ביצירתו, בהשקפת עולמו, באידיאולוגיה שלו ובכוונותיו. עם זאת, על אף הביקורת שלי על הרעיונות הפופוליסטיים הם יוצרים בעיתונות ההמון, הם ממלאים תפקיד. הם חושפים את הסופר לקהל רחב ומעוררים את הסקרנות לקרוא ביצירתו. אם לא של הרבים, לפחות של יחידים, שאולי ללא הרעיון לא היו נחשפים. והנקודה השלישית והאחרונה, הרעיון מנקודת מבטו של המראיין. לא קל להיות מראיין. כמובן, הכוונה למראיין טוב וראוי לשמו. כזה שהיה עובר את הבחינה של שופמן. כל מראיין צריך להכין היטב את שיעורי הבית שלו, לפני שהוא בא לראיין יוצר. כל יוצר, הוא צריך להיות בקי גדול ביצירתו של הסופר, שהוא בא לראיין אותו, צריך להכיר אותו, את הביוגרפיה שלו, את סביבתו, הוא צריך לאהוב את הסופר, להעריך אותו, ועם זאת, לשמור על חוש ביקורת, על כך שההערכה לא תהפך להערצה עיוורת. הוא צריך להקשיב לסופר, לדעת לשאול את השאלות הנכונות, לא לסתור את דבריו, אבל גם לא לקבל אותם כתורה מסיני. הוא צריך להיות מצויד בסבלנות ויכולת הקשבה. הוא צריך למצוא איתו שפה משותפת. כשהוא מעלה את הרעיון על הכתב, הוא צריך לבדוק עובדות, שמות, מספרים כדי לדייק, ולא לדבוק בדברי המרואיין, בבחינת כבדהו וחשדהו. במיוחד כשהרעיונות היו נערכים פנים אל פנים. שהמראיין היה מקליט או רושם את דברי המרואיין. רעיונות בכתב מדויקים יותר, אבל לא תמיד המרואיין מסכים להם, ובעיקר הם מוגבלים מלכתחילה. בשיחה פנים אל פנים אפשר להגיע לכל מיני פינות שלא מגיעים אליהם ברעיון בכתב, שהוא במידה רבה כפו ולא ספונטני. מכאן שלכל סוג של רעיון, זה שבכתב וזה שפנים אל פנים, מעלות או מגבלות משלו. מעטים הם המראיינים הטובים, המצוידים בכל המעלות שנמנו לאל. מרביתם הם מה שנקרא מראיינים לעת מצוא, כאלה שהעיתון הטיל עליהם תפקיד ומראיינים תפקיד כזה. מראיינים טובים ומקצועיים הרואים במלאכתם זו שליחות חשובה בקירוב היוצר ויצירתו לקהל הקוראים הם מעטים. ועוד יותר מעטים הספרים שבהם כונסו רעיונות עם סופרים. למותר לציין שספרי רעיונות הם כלי עזר ממדרגה ראשונה במחקר, והחוקרים מרבים לצטט מהם, במיוחד ממרחק השנים, שהמרואיינים כבר הלכו לעולמם. ביניהם אני אזכיר את ספרי הרעיונות של יצחק בצלאל, של משה דור, של שמשון חלפי, של גליה ירדני, ויבדל לחיים ארוכים של משה גרנות, ולא הזכרתי את כולם. שין שפרה הייתה אחת המראיונות המכוננות שלצערי לא הספיקה לכנס את הרעיונות שקיימה, והם נשארו מפוזרים מעל דפי העיתונות. ועוד יש להזכיר ספרי רעיונות שמוקדשים ליוצר אחד,
בהם היוצר והמראיין חשו קרבת לבבות הדדית, כגון שיחותיו של ישראל אלירז, זיכרונו לברכה, עם חווה פנחס כהן, ועם תמר מורסלה, ושיר החדד עם עמוס עוז, זיכרונו לברכה. ועדיין, ואם יש עדיין צורך, לאחר כל מה שאמרתי, להוכיח את חשיבותו של רעיון עם יוצר, אזכיר את הספר שיחות גתה עם אקרמן בשלושה כרכים, שנהפך לאחד מנכסי צאן ברזל של ספרות העולם. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור נורי גורין. שמחתי מאוד לשמוע את הדברים שלך, ובעצם זה היה יכול להיות מה שנקרא איך עושים מה. גם מהצד הזה של ההתראיינות, וגם מהצד השני של המראיין, ואנחנו חיים את הדבר הזה, ויש הרבה תסכול במערכת הזאת, ואת נגעת בכל אחד ואחד מהם, וזה טוב היה. יש מעט מאוד אנשים היום שבעצם נכנסים לעניינים כמו שפעם נכנסו אנשים כמו מיכה אוהד, אני לא יודע אם את זוכרת אותו, אבל מיכה אוהד היה עושה שיעורי בית, וכשהוא היה מראיין איש תיאטרון, הוא ידע עליו את כל עולמו, ואז הוא היה בא, לא היה מתחיל את הרעיון בזה שהוא אומר, טוב, ספר לי על עצמך, כמו שאומרים היום ברדיו, אומרים לך בטלוויזיה, ואתה אומר, מה, אתם הזמנתם אותי כדי לספר על עצמי? אתם צריכים לספר עליי. תודה, נורי, באמת תודה. תודה לך. כעת נקשיב לקריאת שירים מתוך כתב העת המסדרון, מפי דן כנר, שוב, סדרה, ואנחנו מתחילים בסדרה הזאת בניקולה, סליחה? 4 דקות יש לי, כן? בוא נשמע. לא, עכשיו השירים... לרחוץ באור הירח של ניקולה יוזגוף אורבך, זה הראשון. שירים מכתב העת המסדרון. מאת ניקולה יוזגוף אורבך, לרחוץ באור הירח, פורסם בגיליון מספר 12 של כתב העת המסדרון. ובשובו לעת ערב, לאה וחבוי, גייס כל מאורו ודלק לפניי כירח שיקור ומאוהב, ואף שידע שאין בכוחו להאיר אפלתי, נשאר לצידי כל לילה וחיבק חשכתי עד נתבהרה ונתכחלה. אז דעך ונמוג בחומקו ממיטתי, למען תהל השמש עליי ותגונני. ולא ידע כי בלכתו ממני את הפציע שחר, עלתה כבדה נפלה עליי. השיר הבא יהיה פעם הייתי סוס, יאיר בן חיים, בבקשה. שירים מכתב העת המסדרון. מאת יאיר בן חיים, פעם הייתי סוס. פורסם בגיליון מספר 12 של כתב העת המסדרון. פעם הייתי סוס, סוס נאמן. הייתי צוהל מול הזמן, הייתי צוהל בקולי קולות כשעל ראשי הוצלף השוט. הייתי סוס נאמן לאדון המדבר שרדף אחר המן. הייתי דוהר על פי מרותו, ידעתי, בבוא עת העיף אותו אל חירותו. פעם הייתי סוס, סוס נאמן, עפתי אל מותי, אל חירותי. עם הזמן, כשהפכתי להיות אדם, הייתי גאה בסוסיותי. הסוס עף אל חירותו ולא ידע שהסיפור הוא בעצם החירות עצמה. הסיפור הוא החירות, ואנחנו בדיוק נמצאים בשבוע הזה של חג החירות, כשבעצם המצווה הראשונה בתורה, שהיא לחלוטין תרבות ולא דת, יש מצווה אחת מתחילה את כל המצוות, היא והגדתה לבנך. זאת אומרת, עסוק ביצירה, ספר, הסיפור הוא החירות. והנה אנחנו עוברים לרמי סערי, הנחיות אוויליות. שירים מכתב העת המסדרון.
מאת רמי סערי, הנחיות אביליות, פורסם בגיליון מספר 11 של כתב העת המסדרון. מכיוון שהעיקר הבריאות, גם בימים כתיקונם, דודה דדה מתה מסיפורי סבתא על סבא, כבר בן 98 וכל עונו עודו במותניו ובזרמת חלציו. שמח וטוב לב הוא מקיץ מדי יום ביומו, ואץ רץ בשקיקה ובחדווה לעיסוקיו. אלא מאי, עוד לפני 1 במאי 2020, נגיף הקורונה הארור עושה שמות בשגרה הברוכה, וכבר אין מה למצוץ בחוץ, זולת סוכריות אבץ ואוויר. מן הסתם, לא עוד צלול כיין. ומכיוון שדודה דדה מתה, ועליו נגזר לחיות, לפני שנמשיך, נאמין נא שהחיוך מחטא, ונזכור יום יום לספור היטב עד 120. ועכשיו אני מזמין את דוקטור ניקולה יוזגוף, אורבך. דוקטור אורבך הוא משורר יליד צפת, מבקר תרבות, חוקר באקדמיה ומרצה לדמוגרפיה ולספרות, פרסם 8 ספרי שירה ועשרות פרסומים מדעיים בתחומי הגיאוגרפיה והדמוגרפיה. יצירותיו ומאמריו נתפסו בכתבי עת וביומנים רבים בארץ ובעולם. כותרת דבריו, השירה העברית בת זמננו. ולאדם שבא מצפת יש כנראה רוח במפרשים. בבקשה, ניקולה. תודה יוסי, שמח לפגוש אותך שוב במהלך החודש הזה, שבוע טוב לכולם. ראשית אני רוצה להודות ליאיר בן חיים על ערב משובח, שנשמעו בו רעיונות ודברים מאוד מרתקים ומחכימים. אני אדבר על השירה בת זמננו, ואפתח בשאלה שנשאלה כבר לפני יותר מ-2000 שנה, והיא, מה תפקידה של השירה? האם תפקידה להורות את האמת ולהתמקד באירועים היסטוריים שזכו לתיעוד, ולא סתם אירועים היסטוריים כפי שסבר טורקואטו טאסו ביצירה שלו דיסקוס דל ארטה פואטיקה, או כפי שסברו פילוסופים מתקופת יוון וממשיכיהם? ואולי תפקידה של השירה הוא דווקא לעורר את הרגש ולהביא את הקוראים לקתרזיס, שהרי קתרזיס הוא חוקן, חוקן של הנפש, מושג שמגיע מתחום הרפואה, ולקח אותו אריסטו, ובעצם ניסה לבטא באמצעותו ניסיון של הטרגדיה לתאר את הרגשות. אולי גם כפי שהציע הומרוס, כאשר אמר ביצירות שלו אודיסאה ואיליאדה, שתכלית הטרגדיה בחיינו היא להפוך לשירה. ואפשר שתפקיד השירה הוא גם לבטא יופי, כלומר להיות נאמנה לאותן הגדרות קלאסיות כפי שקבעו יוונים וממשיכיהם, ולהיות סימטרית, הרמונית, פרופורציונלית, מדויקת, סדירה. ורבים נמסו למשוך את השירה לכיוונים שונים, או את תפקיד השירה לכיוונים שונים. ומהי בעצם ייחודה, הייחודיות של השירה או של הספרות בכלל, ושייחודי רק לה, שכן תיאורים של נוף נוכל למצוא גם בספרי גיאוגרפיה. ותיאורים אקטואליים והיסטוריים נמצא בספרי ההיסטוריה ובעיתונים, ויעשו זאת טוב מאיתנו ההיסטוריונים והעיתונאים. וכך גם תיאורים אקולוגיים ופסיכולוגיים וכן הלאה. נשאלת איפה השאלה מה ייחודה, ויש שישיבו בעת הזו, כי התפקיד של השירה הוא לתאר את כל אותם דברים, כל אותן תופעות שהמדעים, הפילוסופיה והתורות אינם מתעניינים בהם. זעקה של קיר, כאב של כדור, שמיים מדוכדכים. במשך מאות שנים שימשה השירה הכללית, וזו שלנו, היהודית, העברית, הישראלית, שופר, פלטפורמה, לקידום של רעיונות דתיים, פוליטיים, חברתיים, ואידיאולוגיים שנקבעו על ידי קבוצות כוח שביקשו להנחיל אותם לציבור, להשפיע.
הסופרים והמשוררים עד לתקופתנו היו עזוקים לכתיבה שהיא כתיבה מצונזרת, כתיבה מטעם, כתיבה שנועדה בחלקה לשרת את צורכי הדת, המסורת, הנדוון שתומך בהם או את צורכי המדינה, ובהמשך גם לשרת או לשקף איזשהו טון ספרותי שנקבע על ידי מבקרי ספרות. אחת המהפכות המבורכות בספרות בת זמננו, בשירה בתקופתנו, הוא הפרטתה. הפקעתה מידי אותן מערכות וקבוצות כוח שביקשו להשתמש בה כדי לקדם את רעיונותיהם. זו הפרטה שהודות לה הפכה השירה למגוונת, עשירה, סובייקטיבית, מורכבת, מתוחכמת ואישית. ספרות שמבטאת את כל העם, ספרות עם, על שלל הפרטים והדעות שמרכיבים אותה, זו ספרות שמייצרת היום טולרנטיות ומנחיכה ומקדמת דעות שהיו שוליות בעבר, דעות שהיו מוקצות, רעיונות שנתפסו כחריגים, וכפי שהזכיר כאן יוסי את דן בן אמוץ, וכפי שהזכירה פרופסור נורית גוברין, את היכולת של המראיין להביא מקום מאוד אישי שבעבר לא שמענו ולא התעניינו בו, והיום הוא הופך לחלק מרכזי כחלק מהתפיסה של הסובייקטיביות או החשיבות של הסובייקטיביות בתוך השירה בחיים שלנו בכלל. כתב העת המסדרון בעריכת הסופר והמשורר יאיר בן חיים הוא דוגמה לשינוי המבורך הזה, שהביא יוצרות ויוצרים שאינם מחויבים לסגנון כתיבה מסוים, לז'אנר ספרותי כלשהו, או לאיזו חבורה ספרותית פריבילגית לבטא את עצמם, לזכות לחשיפה, לבמה, ולהשאיר את ספרותנו העברית, ולשנות את ה-DNA שלה. הערכת הספרות בכתב העת המסדרון, ובכתבי עת נוסף, אבל במסדרון זה בא לידי ביטוי בצורה מובהקת, איננה מבקשת לקדם איזו תפיסה חברתית או רעיונית, גם לא דתית או כלכלית, מכל סוג שלו, לא ימין ולא שמאל, אלא היא מציבה את האדם, רגשותיו, מחשבותיו ואת חוויותיו, את המציאות ואת הקיום במרכז, ולא כתפאורה לאיזו תפיסה דתית וחברתית. העמדת האדם במרכז, ספרות מסוג זה, היא ספרות מפותחת, נאורה, כזו שיש בה דינמיות, זרימה, חופשיות, ודינה שתישאר חלק מהעם ותשרת אותו גם בשנים הבאות, ותשקף תהליכים ומגמות אותנטיים שחלים בו. זו ספרות שנכתבת היום בפייסבוק ובאינסטגרם. היא נכתבת באופן שלא תמיד עוקב אחר הכללים והחוקים שנתחנכנו לאורם, ושלימדו אותנו מורינו ורבינו. ובכל זאת יש בה חיות והמשכיות, שהם מאפייניה של השירה בת זמננו, ואני שמח שלספרות הזו יש אבולוציה, שיש לה תהליך ופרוגרסיה, ואני מאמין שככל שאנחנו ניתן לה ביטוי ונשחרר אותה, כך גם נוכל לזכות לראות אותה ממשיכה, ודווקא במקום הזה, יוסי, למרות שאני בדרך כלל פסימיסט ואתה אופטימי, פה אני דווקא אופטימי ומאמין שהשירה תישאר על הבמה ותופיע, ותמשיך להוסיף ולהופיע על הבמה גם בתקשורת ובכל הפלטפורט, משום שהיא נעזרת בהם, היא נאחזת בהם ויוצרת סוג של היברידיות שהיא מאפשרת לספרות ולשירה להמשיך. ואני ארצה ברשותכם לקרוא דוגמה מתוך גיליון מספר 10 של המסדרון, שמבטאת בעיניי יפה את המגמה הזו. השיר הוא שיר של האמנית והמשוררת דוקטור נורית סדרבוים, והשיר נקרא To Be. נזכרתי לתומי ב-To Be. לקחתי את כל סוגי הבי, 12 ועוד מנות. אמרו לי, זה טוב לבריאות. ואמרתי לאה, בסוף אמות בריאה. זה נפלא ומשעשע, אבל יש פה גם את המקום המאוד מאוד אישי, לא המקום שמבטא איזו תפיסה רפואית או תפיסה חברתית, אלא מקום שיש בו המון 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 חופש לאדם להסתכל על המציאות ולחפות אותה כפי שהוא תופס, והגיוון והמנעד הסובייקטיבי הזה הוא בעיניי נפלא, ולדעתי אין עוד הרבה תחומי דעת, אין עוד הרבה תורות ומדעים שמאפשרים כזה חופש
לסובייקט להתממש. ואני שמח שערב כזה מאפשר את אותו חופש. תודה רבה לכם. ותודה רבה מאוד לניקולה. אני מוכרח להגיד לך שנהניתי לשמוע אותך ולראות שבעצם הערב הזה אנחנו יכולים לשבת כאן, מיכל סנונית וכל החברים ואושרה ומיכל דורון וכולם, אני לא מנהל את כל השמות, ופשוט לא לשים לב לבחירות. אתם מבינים, מסביב יהום השער, ואנחנו יושבים פה במסגרת הזאת, בועה של חיים אמיתיים. והנה, עובדה, השירה כן מדברת, כן מדברת. ואת האורקסטרה הזאת, בעולם התיאטרון הגדול הזה שנקרא חיים, לא יחסלו אותה, את אותה אורקסטרה, אפילו עם הבמה מוגבעת. תודה רבה לך, באמת. ואני עובר לסדרה הבאה של קריאת השירים של דן כנר. השיר הבא הוא של גילי דנון. בבקשה. שירים מכתב העת המסדרון. מאת גילי דנון, המשוררת. פורסם בגיליון מספר 10 של כתב העת המסדרון. המשוררת רוצה לפשוט את אורי. דם היא מריחה. להבה חד. באמצע המשפט היא תמיד מאיימת. לקרקף, לקלף, לחלק לכל דורש דקירות קטנות, פרוסות כאב, נתח אסיסי של צער. לשפוך את הכל, ללא דימוי, בהכרה מלאה. רק כך. גופי שוטט, אורכי חשופים, מעי פזורים לכל עבר, איני יכול להפסיק. ודן כנר ממשיך. בבקשה. שירים מכתב העת המסדרון. מאת רפי וייכרט, אחרונה. פורסם בגיליון מספר 10 של כתב העת המסדרון. עכשיו אתה יודע, זאת האהבה האחרונה. לא יהיו עוד אחריה. לא תהיה עונת המשך לבעירה הזאת שהתפשטה בבשרך. לא יהיה שידור חוזר. לא תהיה הערכה. גם לא פרס ניחומים. אחרי שתסתיים העירות הזאת, החרוכה, תשקע לעולמים בתנומה תת-עורית. בתנועה מדודה שתימשך כל עוד אתה נושם. אתה מודע לזה, שכן אתה רושם באצבעות ידך כל פרט בקורותיה. אתה מדביק שירים ודימויים של אור בשוליה. אתה לוטף, כמו שיודעים רק נפרדים, את אדוותיה. והנה לשיר הזה היום, כנראה מתאים לנו שבדיוק היום ספרד החליטה מדינה שלישית בעולם לאפשר את היציאה מן החיים באמצעות החלטה שלך. זו החלטה גדולה מאוד לאנושות לדעתי, שמדינות מצטרפות לעניין הזה. יש למשוררים המון מקום להחלטה הזאת, להגיד אני נפרד מהחיים. והיום בספרד מותר כבר להיפרד מהחיים, כמו בשוויץ, כמו בהולנד. אוקיי, זה כנראה גם יגיע אלינו. רפי וייכרט כתב. ואנחנו מדברים עכשיו שירה. בבקשה, דן כנר. שירים מכתב העת המסדרון. מאת יוסי אלפי, ימי קורונה. פורסם בגיליון מספר 11 של כתב העת המסדרון. אני בוקר לי בוקר, והיא אור, אני אומר, מחפש תקווה בין שאריות הזמן. אני בורא לי חסד עם עלעלי עצמי שהשחירו, מתיז טיפות חיים והיא מים. בריק המוריק שנוצר, תוהו ובוהו שנותר, אני שר בלי חרוזים, מברר את הזמן, אלוהים. הוא היה והוא הווה והוא יהיה, זאת אומרת שבעצם אם הוא היה והוא הווה והוא יהיה, אז הזמן הוא אלוהים, אין מה לעשות. אנחנו עכשיו נעשה התחתה מוזיקלית אחרונה בעניין הזה, והיא תהיה בביצוע הפעם
ביצוע של יאיר בן חיים, שגם הלחין את שירו של המשורר משה גיורא אלימלך, הכל מוליך שולל. בבקשה. אבל שנייה לפני כן, אני רוצה להגיד משהו. כן. אני רוצה להגיד משהו לגבי משה גיורא אלימלך. זה משורר הראשון שפשוט הגיע לידיי בצעירותי, הייתי זמר, ומורה לפיתוח קול שלי נתנה לי ספר שירה שלו, שנקרא שושנה כחולה, שלצערי הרב הספר עבד באחד מהמעברי הזירות, ובשעתו הלחנתי כמעט את כל שירי הספר, היום אני במסע חיפושים אחר הלחנות האלה בקלטות שהיו בשעתו, ולמעשה בגיליון מספר 11, אני פתחתי במדור חדש מפגש עם משורר, שבו למעשה אני מעלה משוררים שאני כנער גדלתי עליהם ואהבתי אותם מאוד, עוד לפני בכלל שכיוונתי את עצמי לעולם השירה. ומשה גיורא אלימלך הוא היה המשורר הראשון שפתח את המדור הזה. אז עכשיו אפשר לשמוע את השיר בביצועי, ענר בבקשה. ניחוח וכתם אור יחיד על אף לולית חיי, אך החלום קיים, הוא חי ואין לשכוח, וחרב נוחם זר שורפת את פטריי, הכל מוליך שולל ובתלאות דרכנו מתווה הוא חלקו של חולם, השקר ידע קרוב והצביעות תקנו, ושעון הדד רבים עד נפש יגאלם, ואם עכשיו חלקו לא ימחר לפסול, הוא על בחורתו לעד לא יוותר, שאל לאיש ואיש אם שעתי הייתה זו, עודה לגורלי ולא אשאל יותר. מאומה לא היה מאומה לא הביתי, רק נפש קרובה ורק ראות מעט, רעב לראות ללב צמא שלא רביתי, ואור עיני בינה בהגל לא יוגל, הכל מוליך שולל נצחי, הוא רק העצר, הוא רד על נשמתי בלילות, ענוב ורם על עת, כפול ללא כל קצב, רחב כאופק הוא, ושם אותם כחולות, עשית בדו מיד, כל רחש ללא פשר, כבר מה נולד לא שם, בסגור צלעות חזה, ולא את הברור, אם עצב הוא או נשר, פורס כנפי איתן באופל שכזה. יאיר,
יאיר, אתה גם שר וגם משורר וגם עושה דברים מופלאים, אני חושב שאתה צריך לעבור גם לחוג לריקוד, למחול, אולי משהו בלט, לא? כדאי. אולי, זה טוב לך. רק לציין, לא, זה מאוחר מדי. אני מוכרח להגיד לך שלהזכיר משוררים מצעירותנו, זה כל כך יפה, אני לא יודע, אחת המשוררות שהתאהבתי בהן כשהייתי נער, ולא הכרתי אותה, לא הכרתי אותה אישית, הייתה אריאנה הרן. אריאנה הרן, אני לא יודע, הנה, מיכל זוכרת, אני לא יודע אם אתם זוכרים, היו לה ספרים כאלה קטנים יפים, עם שירי אהבה מדהימים, שצריכים להחזיר אותם חזרה למדפים, כי היא הייתה באמת משוררת, בכל רמה חבריה, אבל היא הייתה צנועה, וגם התחתנה עם אבידור הכהן, שזה כמו ציפור מתחתנת עם דג, אבל עובדה, זה עבד, אצלם זה עבד, במקרה שלהם. לא מיכל זוכרת, אלא נורית גוברין זוכרת. גם נורית גוברין זוכרת. אבא שלי, ישראל כהן, מאוד עודד אותה וטיפח אותה, ופרסם את שיריה בהפועל הצעיר, ואני גרה בדירה שאבידור הכהן גר קודם. אתם יודעים, אחד הדברים היפים אצל האיש הזה, שחי עם המשוררת הזאת, הוא גר בקיבוץ, ואמרו לו, תשמע, עכשיו שאתה כבר לא נשוי, כי אשתו הלכה לעולמה, אתה חייב לפנות את הצריף שאתה קיבלת, כי קיבוץ זה קיבוץ, אין מה לעשות, יש חוקים. והנה, הבן אדם צריך לפנות, אז הוא החליט שהוא תורם את כל הספרים שלו, את כל מה שצריך, והוא עבד נורא קשה, והרס חבילות, והרס קרטונים, ובקרטון האחרון הוא גמר, והוא אמר, אוי, קרטון אחרון, אלה המילים שלו, קרטון אחרון, נורית, אני לא יודע אם יש לך את זה במחקרים שלך על האיש הזה, הוא אמר, זה קרטון אחרון, אוי, אני עייף, והוא ישב אל השולחן, וכמו שהוא ישב אל השולחן, הוא הטה את ראשו אל ידיו המשולבות, ועזב את העולם, בשקט, בשקט. הוא היה איש מופלא, שניהם היו באמת חרוזים לשיר. בקבוצת שילר. נכון, נכון, נכון מאוד. והערב הזה הביא לי פתאום הרגשה באמת טובה לחזור ולהאמין בשירה, למרות שאני עוסק ועוסק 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 ועוסק, ואני כל הזמן מפחד שאולי זה רק עושה רע בסופו של דבר, אבל הנה אנחנו עושים טוב. במקרה הזה, הערב הזה היה באמת כיף גדול, ויאיר, אני מבקש ממך את מה שנקרא דברי פסוקו של יום, לסיום. אוקיי. קודם כל אני רוצה לחזור שוב למשה גיורא אלמלך, ההקלטה הזאת ששמעתם היא מלפני 40 שנה בערך, כשהייתי נער, אני חושב בן 16 או 17, אני הספקתי עוד להיפגש איתו, הוא גר בנאות אפריקה באיזשהו חוף שם, והתקשרתי אליו ואמרתי לו שהקלטתי את השיר ואני רוצה להשמיע לו, ואחרי נפגשנו אצלו בבית, השמעתי לו את השיר, הוא מאוד אהב, אבל בסופו של דבר, השיר הזה נגנז, אני חשפתי אותו רק לאחרונה, לא עשיתי איתו כלום, זאת אומרת, בשעתות הילדים שמוצאים סינגל, שולחים לרדיו, לא שלחתי את השיר הזה לרדיו. וזאת הזדמנות שוב להחיות גם אותו וגם את הלחנים שיצאו לי באותה עת. וכעת נעבור... כמו שאמרת, לפסוקו של יום, אנחנו דברי סיום לקראת הערב, ורציתי להודות לכולם שבאו, באמת היה ערב מרתק ומעניין, תודה פרופסור נורית גוברין, תודה לניקולה, לדוקטור ניקולה יוזגוב אורבך, הדברים שלכם היו דברי טעם, וממש אני חושב שאנשים נהנו, קיבלתי פה הודעות גם בוואטסאפ, מאנשים שממש חשובים ומרותקים, אז תודה לכם, תודה ליוסי אלפי, שלקח על עצמו להלכות את הערב הזה. אני רוצה להודות גם לאנר על הצד הטכני. קיבל על עצמו, לא לקח על עצמו. קיבל על עצמו את התפקיד, כמובן נקתי לו את זה, והוא קיבל. מה שרציתי להגיד, שלמעשה הערב הזה, פה אנחנו מסיימים, אבל אנחנו ממשיכים מחר, שבערב השני אנחנו ניתן את ההזדמנות למשתתפים של הגננות לדבר, ננהל איזה דיאלוג,
חלק ישמיעו את השירים שלהם, נדבר על האמנים אורחים, אני רוצה לדבר עם עזרא לוי, צלם פואטי, ואם אני אצליח לאתר את יעל רוזן מגילן 10, האמנית אורחת, אז גם היא, אני נהל את איזה דיאלוג, וזהו, עד כאן, אז ניפגש מחר, אתם תראו את ההודעות בפייסבוק לגבי השעה, אני עוד לא החלטתי אם זה יהיה ב7 או ב6:30, וזהו, עכשיו יש למישהו משהו להגיד. יאיר, תרשה לי רגע אחד, א', להודות לך על העבודה המסורה שאתה ורעייתך הטובה עושים, באמת, אתם שניכם, חמדה, אתם עושים עבודה יפה, ואני יודע כמה קשה היום בתחום הזה של ההוצאה לאור, וכל מה ששייך להוצאה לאור במיוחד של ענייני השירה וכל מה ששייך לה. אתם באמת מוהיקנים אחרונים, מה שנקרא בעולם הזה, ותודה רבה לכם. ולערב הזה, לכולכם, אני מוכרח להגיד, היו פה 48 אנשים מתחילת הדרך, והם נשארו 48 אנשים מתחילת הדרך, דבר נדיר בזמזומים המזומזמים בזמזומנו, וזה, מאחר שאנחנו גם סיימנו בדיוק בזמן, כפי שתכננו, וכמו שאמרנו, היה הווה, יהיה אלוהים, אז הנה אנחנו נרשה בכל זאת איזה 10 דקות, שימו לב, לתגובות של אנשים. אז מי שרוצה רק יצביע, שנראה. אני רוצה לשאול הדיבור לדוקטור נורית סדרבון, כן. שתפתח. רגע, נורית גוברין הצביעה, כן, נורית, כן. קודם כל, רציתי להוסיף דברי שבח לכתב העת המסדרון. אני עוסקת בחקר כתבי עת ספרותיים ב-100 שנים האחרונות ויותר, וזה כתב עת מופלא, שממלא תפקידו ויעדיו ויוצא בהידור גדול ומלא תוכן וחידושים כפי ששמענו ובתנאים מאוד קשים וכל הכבוד לאורך. דבר שני שרציתי להוסיף זה שמשה גיורא אלימלך היה גם כותב ביקורות ספרותיות בעיתון, אני חושבת במעריב, אני כבר לא זוכרת, וכשרק יצאתי לעולם הספרות והתחלתי לפרסם ולכתוב, זה היה לפני הרבה מאוד שנים, אז הוא היה אחד מהם, מהראשונים שעקבו אחריי וניבאו לי גדולות. אז אני שמחה להוסיף את דברי השבח של יאיר בן חיים למשה גיורא אלימלך, שגם היה מבקר מכונן. תודה. תודה, נורית. מישהו עוד רוצה להוסיף? נורית סדר בוהן, בבקשה. אתה קבעת, אבל אתה יודע, ליאיר לא אומרים לא, אתה מפתיע אותי, אבל זה בסדר. יש עוד כמה ברשימה, אם כבר אמרנו עוד 10 דקות רבשה, אז... מה? אמרנו 10 דקות. כן, בסדר. נורית, בבקשה. קודם כל אני רוצה להגיד על להתחיל מהערב הזה, שהוא, אנחנו שנה שלמה מתרוצצים ומזמזמים בזומים, ואני פוגשת הרבה מאוד אירועים, ואני בטוחה שכולם יסכימו איתי שזה היה אחד האירועים האיכותיים, המשובחים, המעניינים ועשויים לאלה לאלה, כמו שיאיר עובד, ואני באמת יודעת איך יאיר עובד, כי קודם כל, זכיתי לעבוד יחד איתו, העורך, ערכנו בצוותא את ספרי הראשון, שעון של חול מתקתק בשקט, כשיאיר פתח את מבצע ספרה טובה, וזה היה מרתק כל התהליך. מאז אני מלווה את הרבה מאוד את העשייה, כל כך מבורכת וכל כך מגוונת של יאיר, שהיא גם מאוד עשויה בצניעות, ואפילו מהשם של כתב העת שנקרא מסדרון, אנחנו יכולים להבין כמה שזה צנוע. מסדרון זה לא הסלון, וזה לא המרפסת, זה בסך הכל כאילו המסדרון, ובכל זאת יש בו כל כך הרבה. זכיתי לאורך כל הגיליונות גם להציג את עבודתי כאומנית וגם כמשוררת וגם כמראיינת,
כלומר, הייתה לי הזכות, יאיר נתן אותה, ואני שמחה הייתי להיות שותפה. וזה רק הולך ומתעצם, וזה רק הולך ומעמיק, ומבורך, ואני מתחברת לכל מה שנאמר כאן הערב, ואני רוצה להגיד עוד שהבחירה בדן כנר לקרוא את השירה, היא אחת ההברקות הכי גדולות של הערב הזה. אין מישהו שקורא כל כך נכון שירים, דן הוא לא רק קורא, הוא פרשן, הקריאה שלו היא קריאה פרשנית, וממנה, אפשר ללמוד ממנו, ולדעתי צריך לבקש אותו, ללמד משוררים לקרוא את שירתם. אז אני לא אגזול יותר מדי, אני לא אגזול יותר מדי הרבה זמן, באמת תודה לכל מי שהיה וחלק, תודה לניקולה, שלהפתעתי בחר שיר שלי, זה הביך אותי ושימח אותי, וברכות ליאיר על עשייה כל כך מבורכת, שלא יגע לך הכוח להמשיך ולעשות. תודה נורית, מי בא אחריה? יש לנו... אסתר דגן קניאל. עזרא. איפה אסתר דגן? אסתר דגן קניאל? איפה את? ועזרא. אוקיי, אתם השניים. תודה טוב לכולם. אני רוצה להצטרף לדברים שנורית אמרה. אני מברכת את יאיר על העשייה המורחבת והמתפתחת והצומחת של המסדרון. גם אני שותפה מאז המסדרון הראשון, וכמעט ולא החמצתי אף הזדמנות, או יותר נכון, יאיר נתן לי הזדמנות בכל פעם. מותר לי כאן להגיד שהוצאתי 5 ספרים, 4 ספרי שירה ושיר אחד שנותן טעימות מכל יהדות טוניסיה בעריכתו והוצאתו של יאיר, ולכן אני כאן, ושמחתי מאוד לפגוש כאן חברים שאני מכירה או מכירה רק בשמות, וכמובן את מורי ורבי יוסי אלפי, שאודות לו למדתי את סודות הבמה, הוא הראשון שלקח אותי ביד לבמה, ומאז אני חולקת את זמני בין הבמה לבין הכתב, וזהו, שניתן הזדמנות לעוד מישהו להגיד, אז תודה רבה לכם. כן, תודה רבה לאסתר, עזרא. כן, אולי אני אסכם את הדברים ואומר בצורה... אחי, כל הדברים ששמענו פה מהאנשים, הדברים שיצאו מהלב כלפי יאיר, אין פה חלילה חנפנות ואין פה אינטרסים מסוימים. ואני, כל מי שעשה משהו בעריכה, אני עוד התנסיתי בזה כשהייתי עורך גיליון הסטודנטים באוניברסיטת בר אילן, היום לפני 40 ומשהו שנה, יודע כמה טרחה גדולה יש בדקדוק ובהגהות אינטראקציה בין המשוררים, בין כל הכותבים, ויש קצת כעסים פה ושם, ויש אי התאמות, אבל יאיר הוא בעיניי מולטי אומן, ועכשיו שמעתם אותו גם שר, אז זהו, תודה רבה, ונמשיך כאילו יחד עם יאיר, להחזיק ידיים, שהמסדרון, שנמשיך ונראה את האור מקצה המסדרון, כל הזמן, זהו. וחברות, זה אירוע מיוחד במינו, כי בדרך כלל אירועים עם משוררים, ואני הייתי בכמה, הרבה בימיי, נמשכים, ואנשים מדברים ומבלבלים ובמקרה הזה היה תענוג להיות איתכם, ואנחנו נצטרך להיות גם במפגש הבא, יאיר יודיע לנו על ה... מחר בערב, לזכור, מחר בערב זה הערב שאני אתן למשתתפים את ההזדמנות להתבטא, וננהל דיאלוגים, אז אני אשמח לראות את מרביתכם, מי שיכול, שיבוא, ונשתמע, ותודה רבה לכם. יאיר ומשפחת בן חיים כולה, אני מאחל לכם בריאות טובה, באמת. שכחתי את חמדה. ברור, אני לא שכחתי את חמדה, אתה לא שכחת את חמדה, אמרנו חמדה בהחלט. חמדה, תמשיכי להחזיק אותו עם הרסן, בבקשה. שלא יעוף רחוק מדי. אוקיי, חברים וחברות, שיהיה לכם שבוע טוב, אנחנו זקוקים לשבוע אחד טוב השנה.